שלום לכולם, אני רק שנייה אזכור את הדלת, דקה. עכשיו כולם, אני פשוט לחפור לכם טוב וזה, אז אני אגיד לכם רק ככה. נכנסים לקולוקו, ככה תכנסו לקולוקו, החשבה לכם, השחקת שלכם, הכל. אתה צריך להיות מעל רמה 7 או בדיוק רמה 7 אני חושבת. וצריך להיות, אז אני וצריך להיות גם לפחות עם בערך איזה בדור בערך 10, לא דור 10, בדור גם בערך 8, סליחה, בדור 8 צריך להיות. עכשיו, נקודות מנהיגות, כולם אומרים שצריך 20 נקודות, לא 20 נקודות, סליחה, 35 וזה סיכוי קטן, והכי טוב זה 40. קבלו ידיעה, יש 21, התקבלתי, היה 19 והתקבלתי. נשבעת לכם, היה 19 ואני התקבלתי. קיבלתי ממישהו מהסיירות, קיבלתי משם שראיתי מוגש, ומישהו עשה לי עכשיו בחלל. כיף. בקיצור, אז לי עכשיו 21. אתם פשוט תוכלו להיות נחמדים, הייתי פשוט כל התכן נחמדה ועזרתם לכולם וצאת לכל מיני אזורות, ככה קיבלו אותי. עכשיו, למה שווה להיות שיער בקולוקו? תראו את הכפתור הזה כאן. אני רוצה לעשות בכל מי שכאן, כל מי שבא אצל רוני הודקי יכול לראות את זה. עכשיו אני רוצה להגיד שעזרה להכל. שימו לב. אם אתם חדשים בקולוקו, קצת מבולבלים, לחצו על כפתור סימן השאלה בצד הימני העליון של המסך. או פנו אליי, ואשמח לעזור לכם בכל בעיה. עכשיו, אחרי שיש כאן משימה, צריך לעשות, אוקיי? ואחרי שקבלת את המשימה, יהיה לך כאן הגשת מועמדות לסייר בכיר בקולוקו. לא איך לסייר בכיר, אני יכולה להגיד לסייר בכיר בקולוקו עוד 5 שנים שאני אהיה בדור 10, 5 שנים אני בדור 10, אז אני יכולה לעשות בקשה לסייר מוסמך בקולוקו. עכשיו סרט ירוקה, סרט ירוקה זה סרט, אבל עדיין כתוב פתחה. סרט מוצמח זה סרט 1 וסרט 2. הבנו? אוקיי, בקולוקו יש גם מפגשים, 2 ביום. ויש משחקים של מנהלים, וזה נורא כיף. תראה לכם לצייר, זה שווה את כל המאמץ. עד עכשיו, מקווה שנהנתם. בסרטון הבא אני אראה לכם איך יש כאן משחק אני אציע לו אחר כך שהיו מתלמדים ומבינים כל מיני יקולים. אני אראה לכם במשחק בסרטון הבא וכל מיני דברים יותר פרטי. אני מקווה מאוד שהבנתי מחנות צעירים, מקווה מאוד שעזר לי. אני אוהב בקולוקו, ביי.